מר קליפה שוטרת מג"ב שתועדה, זאת אומרת, הפשע שלה, צריך לומר, הוא שהיא תועדה כאשר היא אוכפת את החוק נגד מתפרעים ערבים סמוך לשער שכם, הורשעה לפני זמן קצר, נטען שהפעולות שלה אין שעוררו את הפרובוקציה. השר לביטחון לאומי, איתמר בן גביר, מיהר להגיב ולהצביע על מקרה אחר שבו שוטר שתקף אדם חרדי זוכה בגלל שאותה שופטת ממש קבעה ששוטר לא עובד בתנאי מעבדה ואין מקום להרשיע שוטר על כך שהוא מכה אדם בהפרת סדר. וזה קורה באותו שבוע שבו חייל נשלח ל-25 ימי מחבוש על תנאי ומודח מתפקיד פיקודי בגלל הפשע החמור של השתתפות בהפגנת ימין. תגיד, איך אתה ואני כימנים צריכים להמשיך להאמין במערכת משפט וצדק שמתנהלת בצורה כל כך מפלה? טוב, אני לא מקבל את ההגדרה ימין, אבל אני מקבל את ההגדרה שמרן. תראה, לא קראתי את פסק הדין, הספקת לקרוא של חליפה, לא קראתי עדיין, אבל לא אין מחלוקת שבשיטה שלנו יש אכיפה בררנית זורקת השמיים. אין אחידות, לקוחות שנכנסים אליי למשרד, אני פשוט אומר להם, אני לא יודע מה הפסיקה. אני לא יודע. זה בעייתי. ואין ספק שגם יש הטיה בשל העדר ייצוגיות, יש הטיה חמורה לצד מסוים. די אם עכשיו, תודה, לא ניקח את המקרים האלה, אלא אבל ניקח את המקרים של ההתנתקות. תזכרו שהקימו בתי משדים מיוחדים למתפרעים. המתינו זינזנות בצד. זאת אומרת, אמרו למתפרעים, תראו, זה כבר מחכה לכם, איך אומרים, חרב מתהפכת מעל ראשכם. פה אנשים יורדים לאיילון, ולמחרת הם כוכבים. כל הזמן אומר לעצמי, איך אלה שבנו את הפרקליטות, אתם יודעים, האנשים היסודיים, אני מדבר על הגברת דורית בייניש בפרשת כתב 300, לא רואים איך הורסים להם את הבית, איך האכיפה הבררנית הזאת שהיא תפת פשע ורשע פוגעת בעם ישראל. אז כן, אני לא מכיר את המקרים הספציפיים, אבל אין ספק שיש לנו אכיפה לא אחידה, לא בררנית, וגם לעתים אני חושב שאנחנו, אין ספק שיש שוטרים שחוטאים, אבל יש שוטרים שעושים את תפקידם, והם נמצאים בחשש של המערכת המשפטית. אז בוא נקרא לילד בשמו, אותו שוטר יישלח מחר בבוקר לאכיפת סדר בהפגנה של מתפרעים מהשמאל או של מחבלים ערבים, והוא יחבוש, ילבש כפפות של משי, כי הוא ידע שאם זה מגיע למחש או אם חס וחלילה הוא יחטא את הפשע החמור ביותר של להיות מתועד כאשר הוא עושה את העבודה שלו, אז מחש לא תיתן לו אפילו לעשות אפצ'י וכבר תתייצב אצלו בדלת. ולעומת זאת, אם כפי שקרה לשוטרי ימר שי, הם בטעות ירצחו יהודי וינגחו את הרכב שלו ויביאו למותו, ייתנו להם הזדמנות להעלים ראיות ואפילו ידריכו אותם, כנראה שזה מה שקרה במחש לפי חלק מהטענות של חבר הכנסת סעדה, איך להעלים ראיות ולמנוע את החקירה נגדם. זה המסר שעוברים לשוטרים בשטח. ושוב, אני שואל אותך, אתה ואני רואים שוטר ברחוב, איך אנחנו צריכים להגיב באקלים הזה? תראה, הסיפור של אהובה סנדק הוא קטן, הוא בוער בעצמותיי, חיים שנגדעו באמת בלי שום סיבה על ידי הממלכה. אני מחכה באמת שגם שם צריך לפתוח ועדת חקירה פרלמנטרית. אבל הוא שאמרנו, אכיפה בררנית פוגעת בעם, פוגעת ביסודות. אני מאמין במשטרת ישראל, אני מאמין בממלכה, למרות כל הדוגמאות שאנחנו אומרים, אני רוצה שתהיה כאן ממלכה, כי אחרת מי שתחיל חיים, תזכיר את ההמשך. אבל אין ספק שצריך כאן פעולת שורש יסודית. המערכת חולה, המערכת לא עושה את מה שהיא רוצה, וכאשר באים ומציבים בין המראה, היא מתגוננת, היא מתבצרת. תזכור מה שי ניצן עשה לה בביטול הסמכות של הפיקוח על הפרקליטים. פשוט ביטל את הסמכות, זה נפח להיות מניפסטים, רק כי הם לא רוצים את הכוח. אני חושב שהפרקליטות הם הגוף היחיד במדינה שיכולים לשבוט מהרגע לרגע. אין דבר כזה, הם יכולים לעשות מה שהם רוצים. זה פשוט ממלכה. אני תמיד אומר שלאחשוורוש, אתה זוכר את הסיפור עם השרביט? גם לאחשוורוש לא הייתה כזאת סמכות כמו שבנינו כאן ליועץ המשפטי לממשלה ולפרקליט המדינה. אני אומר את זה בצער, אנחנו מנסים לתקן. כרגע יש מקלות בגלגלים, נקווה שזה יסתייע. אז לסיום, עורך הדין גיא ביוסי, אנחנו מנסים לתקן, אנחנו פתחנו אתמול את מושב הקיץ של הכנסת. מה לדעתך יעבור מהרפורמה, אם בכלל? שום דבר. הרפורמה מתה, נקברה קבורת חמור, ואין סיכוי שהיא תתקדם ולו במיל בקדנציה הנוכחית. צריך להגיד, תומכי הרפורמה הוכרעו, זה היה נוקאוט, זה תבוסה. מסתבר ש77 טייסים שווים הרבה יותר מ2.5 מיליון קולות, וצריך להבין את זה ולקבל את זה. לקבל את זה, זה מה שאתה אומר. אוקיי, אז מחר כאשר אתה תבוא במגע עם איזשהו חבר כנסת מהקואליציה, עם איזשהו שר, שישאל את הצדך, שיבקש את ייצוגך, עולם כמנהגו נוהג, בגב שפוף, תבוא ותגיד, אנחנו מקבלים את התבוסה האנטי-דמוקרטית הזו?
אוקיי, אני אסביר. צריך לקבל אותה, התכוונתי ברמה הציבורית, ואז להתכונן טוב יותר לפעם הבאה. אם הובן אם אני שצריך להרכין את הראש או לרצוע את אוזננו במזוזה, זאת לא הייתה הכוונה. אני צריך להבין שהובסנו, הובסנו תבוסה קשה, צריך בפעם הבאה לבוא ולהתכונן עם כלים טובים יותר, מוכנים יותר, עקב בצד אגודל, כי מסתבר תחשוב על זה שקיבלת מאביך מכונית חדשה, אבל כל תחנות הדלק סגורות בפניך. מה אתה עושה שהפרקליטות, שהמשטרה, שככל הנראה צה"ל לא קיבל במאת האחוזים את תוצאות הבחירות, שהרמטכ"ל אומר לראש הממשלה שהוא לא יודע במי הצבא יתמוך ברגע שתהיה החלטה, מה אתה עושה? אז צריך לעבוד, כן. ובסנו, וצריך לעבוד, ואני קורא לכל האימהות, בירוחם, בדימונה, תשבטו על 5 יחידות מתמטיקה, תשלחו את הילדים שלכם ל-8200, תהפכו את הפירמידה, אך ורק מתמטיקה, רק היחידות האלה מסתבר מנהלות את המדינה ושוות יותר מהכל של מסעוד המסדרות, אז שהבן שלכם מסדרות, מאופקים, מכל המקומות האלה ייכנס לשם, 5 יחידות מתמטיקה, מצוינות, כדי להפוך את הפירמידה. אוקיי, עורך הדין גיא בוסי, יש לי גם מה לומר על ההערה האחרונה שלך, אבל את זה אנחנו כבר נעשה בעזרת השם בפעם הבאה שאנחנו ניפגש כאן בערוץ טוב. בינתיים אני אגיד לך תודה רבה. אחלה, ממש נהניתי. תודה, היה תודה. היה תענוג. תודה גיא, ותודה גם לכם, צופות וצופים יקרים שהייתם איתנו. אנחנו מזמין אתכם להצטרף אלינו לתכנים מרתקים נוספים בערוץ היוטיוב, בפייסבוק, בטוויטר, באתר האינטרנט וגם בקבוצת הוואטסאפ השקטה. צפו, וחשוב יותר, גם תשתפו. עד הפעם הבאה, תודה ולהתראות.